שלום. רוצה לדבר איתכם על משהו שוודאי חשבתם עליו הרבה, אבל הוא קצת הפוך ממה שהם חושבים. קצת הפוך. אנשים מדברים הרבה על לאהוב את השם, להכיר את השם, על יראת שמיים. ובדרך כלל, המחשבה היא להכיר את השם, כן? ולא כל כך שמים לב למה שכתוב בתורה בהרבה מקומות, שתהליך האמונה הוא בהשם שנמצא בתוכנו. כן? הרי זה האלף של האלף של האלף של התורה. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. מה פירוש בצלם אלוקים עשה את האדם? ויברא אלוקים את האדם בצלמו. שאלה קשה, כן? שואלים אותה, מה, הרי אלוקים אין לו לא גוף, לא דמות הגוף. אז מה פירוש בצלמו? אז אומר על זה נפש החיים, רב חיים מוולוז'ין, הוא אומר, זה כמו שכתוב בדוד אומר, דמיתי לקעת מדבר, הייתי ככוס חרבות. מה הוא מתכוון לומר? בבדידות שלי הייתי כמו, כן? כמו הציפור, לא שהיה לי מקור כמו ציפור, כולם מבינים את זה, נכון? אבל כשאתה אומר דמות, לא הכוונה דומה לגמרי, אלא דומה מבחינת מסוימות, כן? ברור. זאת אומרת, אותו דבר שאתה אומר, אדם נברא בצלם אלוקים ובדמותו, זה לא שבחיצוניות אדם דומה לקדוש ברוך הוא. ממש לא. אני חושב שמישהו פה דופק. אלא זה לא שבחיצוניות. זה אומר שבפנימיות שלנו יש משהו אלוקי. אלוקי. יש בתוך כל אחד משהו אלוקי. אתה מאמין בזה? אתה מאמין. את מאמינה בזה? את מאמינה. את כופרת במשהו אלוקי שבתוכך? השם ירחם. אמונה זה לא להגיד אלוקים נמצא שם מעל הענן בשמיים. זאת אמונה מהסוג הקל. כן? זה לא, זה ממש לא, לא על זה מדובר. מדובר כי השם אלוהיך בקרבך, בקרבך, פה, בתוך העורקים, בתוך התאים, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו. זאת האמונה, זאת האמונה הכי קשה. אבל היא הכי בסיסית, הכי בסיסית. כי היא העיקר, היא העיקר, זה האמונה. זה אמונה. זה אמונה. באלוקים שבתוכנו, והאמינו בהשם ובמשה עבדו. כן? מה זה במשה עבדו? אתה מאמין באדם שהוא... הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך משה, ומתגלה גם דרכי. דרכי. דרכך. את כל כך יקרה ואת כל כך חשובה, שיש בתוכך משהו אלוקי. איך הקדוש ברוך הוא מחיה את האדם? יכול לברוא את האדם כמו שהוא ברא את כל היצורים בעולם, אבל התיאור של בריאת האדם הוא שונה. כולנו מכירים את התיאור, כן? שהוא לוקח עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם נפש חיה, נכון? אז הגמרא אומרת, מה שכולנו מכירים, איך הקדוש ברוך הוא יחיה את האדם כמו שמנשימים אדם שלא עלינו היה בתאונה, כן? איך אתה מנשים אותו? אתה נופח בתוכו, מתוכך אוויר, ואתה מתניע את המערכת שלו מחדש, נכון? כן? כך התורה תיארה את בריאת האדם. ומכאן למדו חכמים.
שמי שנופח, מן דנפח, מדילה נפח. תרגום, מי שמנשים, הוא מנשים את האוויר שלו, נכון? את האוויר שלו הוא מנשים באדם שצריך להחיות אותו. אז הקדוש ברוך הוא, כשהוא הנשים את אדם הראשון, הוא הנשים אותו מתוכו. הנשמה, הנשימה האלוקית, היא הנשימה האנושית. יש בתוכנו נשימה אלוקית, שהיא מחיה אותנו, וקוראים לה נשמה. למה קוראים לזה נשמה? מה זה נשמה? נשמה זה הנשימה האלוקית, שמכוחה אני נושם, מכוחה כולנו נושמים. נשמת שדי תבינם. מאיפה ההבנה שלנו? מאיפה אנחנו עכשיו יושבים, מדברים, מבינים מה ששום יצור בעולם לא יכול לעשות? איך אדם יכול להבין, להתבונן, ללמוד? יש הרי בעלי חיים שיש להם מוח יותר גדול משל בן אדם. לפיל יש, נדמה לי שהמוח של בן אדם זה 1.3 קילו, המוח של פיל זה 5 קילו, אני חושב, של לוויתן זה 8 קילו. אבל מעולם לא ראינו לוויתן שכותב ספר, או לוויתן שמבין משהו. הוא יודע לצוד דגים ולנווט באוקיינוס, וזה בסדר, סחטן. כאילו, מה הוא... וגם פיל. יש לו את האינטואיציה שלו ואת ההתמצאות שלו, אבל בסוף, פיל, נשאר עדיין פיל. מה גורם לנו להבין? אלוקים שם בך משהו מהחוכמה שלו, חלק מחוכמתו לבשר ודם. חלק מחוכמתו ליראיו. נתן לך בתוכך משהו מהחוכמה שלו. ואמונה זה להכיר בכוח האלוקי שבתוכי. וכל היצרה זה להוציא את הכוח האלוקי שבתוכי. יש שני סוגי יצרה. יש לא לקרוא להם בשמות, אבל יש בהגדרות היצרה כמה וכמה, כמה. יצרה הגדול של דורנו זה או. זה שאומר, אין בי כלום. אני חוטא, אני חוטאת, אני טמא, אני טמאה, אני מחולל, אני מחוללת. כל הגלות, זה מה שאמרו לנו. מה אמרו לנו כל הגלות? יש לנו אף ארוך, אנחנו מלאי קינים, אנחנו מרעילים בארות, אנחנו רצחנו את אלוהים, והכי גרוע, הכי גרוע, אנחנו... 2000 שנה אמרו לנו, אנחנו מערבים דם של ילדים קטנים ששחטנו אותם, ואנחנו כקניבלים אוכלים את הדם שלהם בליל הסדר. כולנו יודעים שזה הדבר הכי מטומטם עלי אדמות, נכון? אבל זו עלילה שליוותה אותנו כל הגלות. מה המשמעות שלה? אתם הקניבלים מהסוג הגרוע ביותר. ככה תייחסו אלינו. זו הייתה אמונה שרווחת בעולם עד לא מזמן. עלילת הדם בדמשק המפורסמת. כן? מה זה? מתי זה היה? בזמן מונטיפיורי. זה לא... לא מזמן איזה אשתו של ערפאת, סועה, שם הרשעים ירכב, חזרה על הסיפור הזה ובזה... שייח ראאד סלאח חזר על הסיפור הזה. על העלילה הזאת, שמטרתה מה לומר? יהודי, תבין, אתה אבק, תת אדם. אתה תת אדם. תזכור את מקומך.
וכל כך הרבה גזרות גסרו כדי להזכיר לנו שאנחנו תת אדם. זה גלות. אנחנו רוצים גאולה? לא שמעתי את התשובה. רוצים גאולה? כן. רוצים גאולה? כן. אז קודם כל, אדם צריך לזכור, אתה לא תת אדם. זה לא פשוט. כי 2000 שנה, אומרים לנו כל הזמן, אתם תת אדם, אתם תת אדם. שתבינו, פעם שמעתי אחד, סופר יהודי אמריקאי, מייקל שייבון, בהרצאה בהיברו יונון קולג', שזה בית ספר לרבנים של התנועה הרפורמית, בשנת 2018, לפני 4 שנים, הרצאה מוצלבת ומוקלטת, הוא אומר, איפה נמצא שורש, שורש הרוע האנושי? איפה נמצא? בדאש? באיראן? איפה הוא נמצא? איפה שורש הנאצים? איפה שורש הרוע האנושי? איפה נמצא? בישראל? הרצאה לרבנים של התנועה הרפורמית, שורש הרוע האנושי פה. אנחנו תת אדם, זנב, קרניים, מרעילי בארות, שותה דם ילדים. אתם מבינים? זה עדיין קיים. אז אצלו, אצל הסופר האומלל הזה, אומלל, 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 הוא עדיין מאמין בעלילות האלה. הוא מדקלם אותן. רבע מילדי, מהנערים, אתם אומרים, מאמינים ב-BDS. מה זה BDS? סיפור השור, השור הוא אנושי. יהודים מאמינים בזה. אבל זה הגלות. זה הגלות. זה הגלות. שיהודי מאמין למה שהנאצי אומר. וגאולה, יש יהודי שמאמין שיש בתוכו אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו עם כל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקירבתנו מלכנו לבוא, אשראי שאני יהודי, אשראי שאני יהודייה, יש בי את כל המתנות שאלוקים נתן לאדם. כל מי שאומר אשרי יושבי בתיך 3 פעמים ביום הרי הוא בן העולם הבא. מה כתוב שם? אשרי העם שככה לא. זאת אומרת אשרי. אשרי העם שהשם אלוקיו. איזה טוב השם. תהילה לדוד. הרי ממך אלוהי המלך. ואברכך שמך לעולם ועד. כי אני חלק מהעם הנפלא הזה. לרקוד כל יום, אשראי שאני חלק מהעם הנפלא הזה. אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו. בזה חוקרים את כל טומאת הגלות. לקום ולרקוד. כן, כן. כן, כן, ככה מוצאים את מתוכנת הגלות. כשכל שנזכור את הנושא הזה יותר, כך יותר ננצח. יש איזה ביטוי של הרב קוק. אתה מכיר את הביטוי של הרב קוק? על עם ששוכח את עצמו? במקרה השבוע שמעתי את זה, אני ממש נהניתי. נקרא לכם, וכדאי לכם לשמוע את זה, כי זה אמיתי. זה ביטוי שאמר אותו יגאל אלון, כן? עם ששוכח את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל.
אבל הרב קוק לא מצאתי. קיצור, התפקיד הוא אומר, החטא הכי גדול של אדם יכול להיות ששוכח את נשמתו, ששוכח את תפקידו. וזה הדבר, העם הכי דל שיכול להיות. זה החטא הכי גדול שיכול להיות לאדם. אדם ששוכח את נשמתו. זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. והדבר הכי, המהלך שצריכה להיות, זה לזכור מה אתה באת להביא לעולם ברכה. טוב, לא מוצא. אתה באת ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. מי זה זרעך? אתם. בשביל זה אנחנו בארץ ישראל. כי בארץ ישראל זה מתקיים, מתקיימת השליחות הזאת. תזכור את המקום שבאת ממנו. תזכור את תפקידך בעולם, תזכור לאיפה עם ישראל הולך, ברוך השם הולך, אנחנו רואים איך הוא הולך לקראת זה. הרבה פעמים אני אומר לאנשים, אתם רוצים לזכור את זה טוב, תזכרו משפט אחד. הוא פי כמה יהודי יותר חכם מגוי. פי כמה, פי כמה יותר חכמה מגוי. פי 10, פי 2, ואת. ואתם, ואת, פי כמה אתם יותר חכמים מגוי? יש תחשיב שעשה אותו הרב מזוז. לפי מספר פרסי נובל, והוא יצא לו שיהודי יותר חכם מגוי זה פי 125. פי 125. פי 125. למה זה חשוב? זה לא רק אנחנו נדעים לפי פרסי נובל, אבל זה ככה מדד קטן כדי להבין איזה מתנה אלוקים נתן לך, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו. רק כשאדם זוכר את זה, הוא יכול לנצח. חכמים אמרו על אסתר המלכה. אסתר, בבית אחשוורוש, מרגישה סמרטוט רצפה, בערך. היא אומרת שכשמרדכי אומר לה, לכי למלך, תבקשי, היא אומרת לו, 30 יום אני קראתי לבוא אל המלך. כאילו, מה אתה מצפה ממני? הוא לא רוצה אותי, שלא, אני בלתי רצויה בעליל. ומה הוא אומר לה? מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? את מלכה גברת, לא בגלל לך שבראש את מלכה. את נכדה של שאול המלך. משכמו ומעלה גבוה מכל העם. והמפתח למגילת אסתר, המפתח, הוא המשפט הכי משמעותי. ותלבש אסתר מלכות. וכל אחד שם לב שלא כתוב בגדי מלכות, כי בגדי מלכות ודאי היה לה כבר כמה שנים קודם. אבל מלכות, לא, היא שכחה שהיא ביתו של שאול המלך. נכדתו, צאצאית של שאול המלך. יש בתוכך כוחות. שכחת מהם, זה גלות. תזכרי בהם, זה גאולה. זה מה שקורה בפועל. כל עוד היא שוכחת, אז המן לובש מלכות. כשהמן לובש מלכות, זה אסון. זה אסון. זה אסון. אז ברגע שהיא לובשת מלכות, זהו. זה כבר הסוף של המן. מרגע שהיא לובשת מלכות עד שהמן נתלה, עוברות פחות מ-24 שעות. פחות מ-24 שעות. הסיפור הוא לא המן, הסיפור זה את!
מה הבעיה שלנו היום בארץ ישראל? הערבים או אנחנו? אם אמרנו שיהודים יותר חכמים מעולם זה פי 125, יהודים יותר חכמים מערבים פי 2000. כן? תעשו חשבון, תראו שזה המספר. פי 2000. פי 2000. זה פרס נובל, כן? זה לא גזענות, ככה אלוקים יצר את העולם, מה לעשות? זו המציאות, זו המציאות. נתן לנו תפקיד. נשכח אותו? זה פשע ועוול. נזכור אותו, העולם ירוויח. כך אמר ארתור בלפור, כשהציר את הצהרת בלפור. אני עושה את זה כדי שהעולם ירוויח. ואנחנו שוכחים את מעלתנו, העולם מפסיד. וזוכרים את תפקידנו, לא מתוך גאווה, מתוך שליחות. העולם מרוויח. מרוויח. וחודש אדר זה חודש התשובה. איזה תשובה? לזכור את תפקידנו. ללבוש? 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 עוד פעם. עוד פעם. עוד פעם. והידעת היום? והשאירות על הלב לך, שגם הלב הרגיש ככה. כך מתקנים את הגלות, כך מפסיקים את הגלות של 70 שנה, ובונים את הבית השני. יש, זה חטא אחד של הגלות, יש חטא שני. מה זה החטא השני? הוא בדיוק ההפך שלו. החטא השני, זה החטא של הנחש. הנחש אומר לחווה, ויהייתם כאלוקים, יודעי טוב ורע. את חווה אלוקים. וואו! בדיוק הפוך, נכון? הפוך לגמרי. זה שוכח אצל אלוקים שבתוכו, וזה חושב שהוא אלוקים. לצערנו זה גם גלות. זה גלות מסוג אחר, אבל זה גלות מאוד מסוכנת. שאדם שוכח את האלוקים שבחוץ. שוכח שמלוא כל הארץ כבודו. יש שוכח את האלוקים שבתוכו, יש שוכח את האלוקים שבחוץ. אם אדם רק פותח את העיניים, מסתכל, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני השם עושינו. לא רק בי יש אלוקים, גם בך יש אלוקים. השמש זה אלוקים שמתגלה בלבוש. היופי של הבריאה זה אלוקות, החיים שבבריאה זה אלוקות. הצמיחה, הכל פה מלא, מלא כל הארץ כבדו. לת אתר פנוי מיני. לראות את זה בעיניים, לא לדקלם את זה בפה. וזה אמיתי. לגמרי. ולראות את זה. לראות את הגודל היקום. אנחנו רואים בעיניים, מסתכלים על הכוכבים, 235 מיליארד, מיליון קילומטר. 2.5 שנות אור. יכולים לראות את אנדרומדה, יש גלקסיה שנקראת אנדרומדה, זה המרחק שלה. יכולים לראות, אבל באמת, עם המוח שלנו, שמחברים אותה מהעיניים שלנו, ומייצרים טלסקופים, כן, יכולים לראות מיליארדי שנות אור. נכון? אתה רואה את בתוך ה... הייתי פעם תמונה של היקום, כן? בטח ראית. אז... כל שביל החלב, שזה הגלקסיה שלנו, או סיכה, נכון? ובתוך שביל החלב, הזרוע שאנחנו נמצאים בתוכה,
מי רואה אותה בכלל? בתוך הזרוע הזה, מערכת השמש, בכלל מי רואה אותה? בתוך מערכת השמש, כדור הארץ, אטום. ואנחנו על כדור הארץ, כלום. זה בדיוק הפוך, נכון? מה שאמרנו? כי יראה שמך, מעשה אצבעותיך. יראה לך כוכבים אשר כוננת, מה האנוש כי תזכרנו? ובן אדם כי תפקדנו. והתשובה, ותחסרנו מעט מאלוקים. וכבוד והדר תיאטרר. זה המציאות. זאת המציאות שאנחנו חיים בתוכה. שמצד אחד אנחנו צריכים לזכור תמיד את המקום הזה של... את המקום הזה של אלוקים בתוכנו, שזה הגלות. כן? שחזק הוא ממנו. חטא המרגלים. זה החטא הזה. יש את החטא של אדם הראשון. שני סוגי חטאים שונים. הופכים אחד לשני. איפה נמצאת האישה ואיפה נמצא, איפה נמצא הגבר? אז האישה יותר נמצאת בחטא אדם הראשון. כן? חווה. שם היא יותר דומיננטית. והגברים יותר דומיננטיים בחטא של גלות, של חטא המרגלים. נשים לא היו שותפות בחטא המרגלים. נגררו קצת אחרי, כן? אבל הגברים היו יותר דומיננטיים בחטא המרגלים, ונשים יותר דומיננטיות בחטא אדם הראשון. אבל בסוף שני החטאים האלה קיימים, ואת שניהם צריך לתקן, ולהיות מודע להם, לשני הקצוות האלה שהם מסוכנים. לשכוח את אלוקים שבתוכנו, לשכוח את אלוקים שבעולם. אגב, יש עוד שכרת אלוקים, מסוג שלישי. אלוקים של פעם. מכירות את המושג הזה? אדם מכיר באלוקים שהיה במעמד הר סיני. בטח, מכירה את המסוג, ודאי. מאמין במשה רבנו שהיה פעם. ומאמין ביציאת מצרים שהייתה פעם. הוא לא מאמין ביציאת מצרים שקורית היום. והוא לא מאמין שמשה נמצא היום. והוא לא מאמין שאלוקים פועל היום זה הקטרוג של המן. מה המן אומר לאחש וראש? נכון היה יציאת מצרים. אין ספק. היה. ברור. הכל היה. אבל אלוקים של היהודים הוא כבר... ישן, ישן, עייף, הוא עייף. זהו, אלוקים עייף. עבר זמנו. עבר זמן של אלוקים. ככה חכמינו אמרו, זה מה שהוא אומר לאחשוורוש. נכון, העם היהודי פעם היה עם מפואר והיה לו תפקיד והסדרים. זהו, העם הזה כבר התנוון. היום כבר לא אומרים את זה, אבל היו תקופות שזה היה אמירה. זה הייתה אמירה דרמטית. יש, אם תקראו, תיאורים של החשיבה גם היהודית וגם הגויית. לפני 120 שנה, תקופת הרצל פחות או יותר, זה היה התקופה. ייאוש, ייאוש מארץ ישראל, אין סיכוי בארץ ישראל. אין סיכוי שאנחנו נהיה פעם עם. אין סיכוי שאנחנו נדע להילחם, אין סיכוי שהארץ פה תיתן פירה בעין יפה. היה, היה, פעם הייתה ארץ זבת חלב דבש, והיה בית מקדש, והיה מסרבי, היה, אבל זה... פעם, זה היה פעם, לא יהיה יותר. זו הייתה האמירה לפני 120 שנה, עלייה ראשונה. מי שעלה לארץ, מי שדיבר על זה, לארץ אל אמרו עליו שהוא עזוי עד כדי שיגעון. חברים שלו הטובים אמרו לו, צריך לשפוז, הוא חולה. הזוי, הזוי, הזוי. היה שופט עליון בבית המשפט העליון בגרמניה, יהודי, שאמר שיהודי שרוצה להיות ארץ ישראל, אני הייתי שם אותו במאסר, לא כי הוא פושע, אלא כי הוא משוגע.
זה היה הדיבור. זה היה הדיבור. האלוקים היה פעם, לא היום. זה עוד סוג של כפירה. לא נדבר על הכפירה, זה עוד סוג של אמונה. לראות את האלוקים שנמצא היום, כאן, עכשיו, בתוכנו. זהו. נסיים פה ונברך אתכם שתהיו, נהיה כולנו מאמינים. מאמינים באלוקים שבתוכנו. מאמינים באלוקים של מלוא כל הארץ כבודו. מאמינים באלוקים שנמצא כאן ועכשיו. שהשם יזכה אתכם להקים בית, שתשרה בו שכינה, שזה כל הדברים שאמרנו. שיהיה נוכחות אלוקית בו כל הזמן, בכל ילד, באישה, בבעל, בילדים, בשכנים, בסביבה, בעשייה, בחיים, חיים מלאי אור. השם עמכם, חזקו ואמצו. תודה רבה.